שלום והברכה, אישה אהובה. התרגיל שאני מלמד אותך היום הוא תרגיל כל כך משמעותי לקורס ובכלל החיים. שם התרגיל, איך לדעת. כל כך פשוט, איך לדעת. איך לדעת מה לעשות, איך לדעת לאן ללכת, איך לדעת מה לאכול, איך לדעת. ולכל אחד בתוכנו יש תבנית מובנית שאפשר להתחבר אליה ומתוכה לדעת. יש המון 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 סיבות שלא נרחיב עליהם כרגע, למה רוב בני האדם לא יודעים מה נכון להם, לא יודעים לכוון את דרכם, את מעשיהם, את האוכל שלהם, את ההתנהגות שלהם, את ההגשמה שלהם. אבל כאן אני ללמד לך כלי ממש ממש פשוט, וכמו כל כלי וכל תרגיל, ככל ש עושים אותו יותר, הוא משתכלל יותר. ככל שאת מתרגלת אותו יותר, את מתחילה להיות מדויקת בו יותר. וזו חוויה מעצימה ומדהימה לדעת. בהתכוונויות ובסאונדים שאני מדי יום התשמעי, אני אבקש ממך לשים את יד ימין על הלב ולדעת כמה הישות ששמה השמנה נמצאת בתוכך. אז תשאלי בוודאי, איך אני אדע? כאילו, איך אני אדע? אז פשוט יודעים. התרגיל אומר כזה דבר. את לוקחת את יד ימין ושמה על הלב. ברגע שיד ימין מחוברת ללב, יש חיבור אנרגטי שסוגר את המעגל שלך. מתוך הסגירת מעגל הזאת, אנחנו מתחברים לידע הקוסמי, לידע האלוהי, לידע שעובר דרכנו. אנחנו משחררים. זה קורה מהר, זה קורה ככה. אנחנו משחררים את כל הדברים המפריעים, המיותרים, ואז פשוט יודעים, אנחנו לפעמים שומעים במילה, לפעמים אנחנו רואים איזה הבזק, לפעמים אנחנו יודעים את זה כמו איזה צילום או ציור. מדי יום אני אשאל אותך, כמה ישות ההשמנה נמצאת בתוכך? את מניחה את יד ימין על הלב, ואז את שואלת את עצמך, כמה היא נמצאת בתוכי? ופתאום את תשמעי איזה צליל בראש שאומר לך, 6, 4, 3, 6.5, 5.5. אל תתווכחי. הדבר הראשון שעולה זה הדבר. וככל שתתרגלי את זה, את תראי שפתאום פאק, את יודעת, את יודעת, את יודעת, את יודעת. הידיעה, הידיעה שבאה מהמקור האלוהי, הידיעה הפנימית הזאת, היא כלי מדהים. תרגלי אותה בבקשה כמה שיותר, ותראי דברים מופלאים התרחשו. את תדעי איפה להיות, מה לעשות, איך, עם מי, מתי, כמה ולמה. הכל ייפתח בפנייך. תודה.